אני מרגישה זכות גדולה מאוד להיות פה ביום כל כך משמעותי וחשוב. אני מרגישה גם חובה להיות פה ביום כזה, כי אי אפשר לא להיות פה. לשתוק בכל אופן, אני כבר לא יכולה יותר. יש שיר מרגש של זמרת חרדית, אתם אולי לא מכירות אותה מהיום תכירו, קוראים לה ציפי קולט ניו יורק, שהוא מלווה אותי כבר שנים. ברשותכן אני אצטט ממנו כמה מילות פתיחה. הם אמרו לך שתהיי בשקט, אל תרעישי, אל תגידי שום דבר. את פחדת להשמיע הגה, האמנת להם שאין לך מה לומר. מבפנים כולך רועשת וגועשת, מבחוץ דממה דקה, ומרוב שאת שותקת ושותקת, הנשמה שלך כבר חנוכה. השמיע את קולך כאילו את לבד בחדר, תשירי, תדברי בקול צלול ורם, יש לך מה לומר ואת בסדר, השמיע את קולך, אין כמוהו בכל העולם. כבר שנים רבות שאת שותקת, לא מעיזה להישמע, להיראות. משתנה כל כך ומתבגרת, אך ממשיכה לפחד מהקולות. מתי תביני שהכל בראש שלך, אלו רק פחדים ומחשבות. עם האור המיוחד והאמת שלך, את יכולה להפוך עולמות. אני אלך עם המילים האלה עכשיו, ואני אנסה להשמיע את הקול שלי. בשנה האחרונה נרצחו 17 נשים במדינת ישראל באלימות קשה. ברוב הפעמים היא הגיעה מתוך הבית, מהמקום שהיה אמור להיות המקום הבטוח ביותר שלהן. בשנה האחרונה חרבו 17 עולמות שלמים של נשים שבסך הכל רצו לחיות את החיים שלהם כמו כל אחד ואחת אחרת, עם הזכות הבסיסית לחיים ולכבוד. בכל פעם שעולה בחדשות סיפור כזה, אני עוקבת אחרי העניין הציבורי בנושא. אני בודקת באתרי החדשות, בדפי הפייסבוק. בכל פעם מחדש אני נדהמת ומאוכזבת מהשתיקה הציבורית. כותרת קטנה חצי יום, כמה נשים שמעלות קישור ושואלות עד מתי, וזהו, חוזר חלילה, עד הרצח הבא. זה כמו מעגל של כישוף שחור שאף אחד לא מנסה להתמודד איתו. אחת הנשים שנרצחו השנה, איסוע מנסור, ראינו את השם שלה קודם, היא מורה לגיל הרך מטירה, שנרצחה ביריות בחניון ביתה. אני לא יודעת למה הסיפור של סוע תפס אותי כל כך חזק, אולי כי יש בו כמה קווים משותפים לסיפור האישי שלי, אולי בגלל שהתקופה האלימה הזאת היא ששולטים בסכינים ופצצות ואיומים בקנה מידה עולמי, אבל דווקא הסיפור שלה הביא אותי לנקודת שבירה. כתבתי על הסיפור הזה בכמה מקומות, דיברתי על זה בכמה קבוצות של נשים חרדיות, נשים חזקות, מצליחות, שיש להם אמירה מול העולם שלנו, החרדי. סיפרתי את הכאב שלי על הרצח המיותר הזה. ואז קיבלתי תגובות כמו, טוב, נו, זה בגלל שהיא ערבייה. אם הם מרימות שם את הראש, אז מורידים להם אותם. ומה את רוצה? ככה זה אצלם. אבל הכי גרוע הייתה התגובה של, למה זה מזיז לך בכלל? מה זה מעניין אותך? בהתחלה הייתי עמומה מהתגובות האלה. אחר כך הבנתי שהמנגנונים של ההגנה החברתיים שלנו משליחים את האלימות למקום רחוק, שלכאורה אין לזה קשר אלינו. ואז הסולידריות הנשית נעלמת, ואז השתיקה רועמת. חלק מהיושבות כאן מכיר אותי, למי שלא אני אספר שבשנתיים האחרונות הקמתי יחד עם חברות מדהימות מויצו את עמותת באשר תלכי, עמותה חרדית שמלווה נשים חרדיות ודתיות במצבי פרידה וגירושים. היא צמחה כאן, בתוכנית מנהיגות נשית של ויצו, ואני גאה להיות חלק מהמקום הזה. בבאשר תלכי אנחנו מעניקים ייעוץ משפטי, תמיכה חברתית ורגשית לנשים חרדיות ודתיות וילדיהם. אותם נשים נמצאות וחוות את אחד ממצבי הלחץ המשמעותיים ביותר בחיינו וחיי ילדיהן. אנחנו שם כדי שהם לא יתמודדו לבד. לצערי הרב, פעמים רבות מדי, אנחנו עוזרות לנשים לאסוף את שברי חייהן ולבנות אותם מחדש לגמרי. אחרי הרצח של סוע והתגובות האדישות שקיבלתי, פניתי בבקשה אישית לנשות באשר תלכי. בקבוצת המייל שלנו, יש קבוצה גדולה מאוד, יש בה כבר כמה מאות נשים לצערי, וזה לא הכל, ביקשתי שתעזורנה אומץ ותעברנה לי חלקים מהסיפור האישי שלהם, כדי שאני אוכל להראות לכולם, לכל העולם, שאלימות קיימת בכל מקום, לא רק שם, אלא בכל חברה ומגזר. ביקשתי שתעצומנה עיניים לרגע, תזכרנה בסיטואציה שהרגישה בה באוימות, ותראינה אולי חפצים שעומדים להם מול העיניים, משהו שמזכיר להם את החוויה הקשה ואת הפגיעה האלימה. קיבלתי עשרות מיילים, לאורך כל שעות היום והלילה, קיבלתי מיילים שאחריהם לא יכולתי להתרכז בשום דבר, מיילים שאחריהם הרמתי טלפון לשולחת כדי לבכות יחד איתה, כולם חברות שלי, כולם מסתובבות בקהילה שלנו. כי אלימות היא לא רק סכין שלופה או אקדח טעון, לאלימות בתוך המשפחה יש מסכות רבות ומתחלפות.
היא יכולה להיות זר פרחים שמואף דרך החלון בפראות כי נאמרת מילה שלא במקומה. היא יכולה להיות עוגת יום הולדת שנקנית ולא מביאים הביתה כי צריך לשלם על, ועוד צריך לשלם עליה במטלות בית נוספות כיוון שהיא עלתה מדי יקר. היא יכולה להיות מצב שלא נותנים לך לשתות מקידוש בליל שבת ואת פשוט שותקת כי אסור לך לדבר עד אחרי שתשתי מקידוש. היא יכולה להיות טלפון שמותח לרצפה, משקפיים שמואפות מהפנים, רגל שבועטת ברגל אחרת בפראות. אלימות יכולה להיות מצב שבו את מסתובבת בלי שקל עלייך במשך ימים שלמים וילדייך רעבים ללחם, עד שהאבא מתרצה ומסכים לתת לך כמה שקלים כדי לקנות לכולם אוכל. אלימות יכולה להיות אמירות מקטינות כמו מי את בכלל? מי בכלל רצה להתחתן איתך? אני לא נוגע בך כי דיברת עם גברים אחרים. איך את יכולה להיות כל כך טיפשה? תעשי את התפקיד שלך בשקט ודי עם בחיות. אלו רק מעט מהדוגמאות ששלחו לי חברות. נשים עצמאיות ומדהימות שהתחילו כבר לחיות את החיים אחרת. הן היו מוכנות לחשוף את העבר כדי שלנשים אחרות יהיה עתיד טוב יותר. אלימות, לא משנה איך שתסתכלו על זה, היא אלימות. היא מינית, היא רגשית, כלכלית, מילולית, רוחנית וגופנית. כל אלה פשוט מסכות שונות שאותם חובשים האנשים כשרוצים לבטל או למחוק אדם או אישה אחרת. לגיטימציה להפעלת אלימות היא בהכרח נגזרת של שליטה. אדם חושב שהוא מסוגל להפעיל אלימות כלפי אובייקטים שבשליטתו. אבל אף אדם, איש, אישה, ילד או ילדה, אינם אובייקטים. אין לאף אחד זכות להתנהג בצורה הזאת. הסיפורים של חלק מנשות באשר תלכי הועלו באתר אינטרנט חרדי, מתוך מגמה לפרוץ את חומת השתיקה והאשמה ומשם להתחיל שינוי. לאותם החברות שלי שטענו מה לנו ולזה ושהאלימות היא רק שם, שלחתי קישור עם שאלה אחת, מה תעשי אם זה יקרה לבת שלך? לקח מרכזי שלמדתי בשנים האחרונות הוא שאם אנחנו לא נעשה דברים, אף אחד לא ישנה אותם בשבילנו. לסולידריות נשית יש כוח עצום, הוא חוצה מגזרים, חברות ותרבויות. אנחנו חייבות להחזיק חזק אחת בשנייה. להסיר את המסכות השונות, לחשוף את העוול הבסיסי המשותף שנעשה, ולא לשכוח ולו לרגע אחד, שכולנו בעצם אחיות בדם, בגוף ובנפש. אני רוצה לסיים באופטימיות, כי הדבר האחרון שהייתי רוצה שיצא מהדברים שלי, זה ייאוש או הרגשת חידלון. באחת הסדנאות שהשתתפתי לאחרונה, ביקשו מאיתנו לחשוב על סיטואציה קשה שהיינו בה בעבר, על דמות משמעותית שהייתה יכולה להקל עלינו, אבל לא הייתה שם. ראיתי את עצמי מיד באחד המצבים המוקים, מורכבים יותר שחוויתי בעבר. והדמות שרציתי שתהיה שם הייתה אני בעצמי, כמו שאני היום. אם הייתי יכולה לדבר עם אותה פני שלפני כמה שנים, הייתי אומרת לה את מה שאני אומרת לכן כאן, את מה שאני לא מפסיקה לומר לחברותיי בבאשר תלכי. אל תשתקי, אין לך ממה לפחד. יש עולם נפלא בחוץ שמלא בחוויות מתקנות ובאנשים טובים. זה יכול להיות העולם שלך עוד מעט. תני לי יד ונצא משם ביחד. תודה לכם.